טוב, החל מהשיעור הזה אנחנו מתחילים להשתמש ברקע הרחב למדי שקיבלתם על חבורת הסיבובים. אתם בשלב זה כבר יודעים, יש לכם רקע הרבה יותר רחב מאשר חבורת הסיבובים, כי למדנו מהי חבורה, ואנחנו רואים את המקרה הפרטי של חבורת לי קומפקטית של החבורה שמייצגת סיבובים במרחב. ועכשיו אנחנו רוצים לעשות שימושים בנושא הזה, ונסתכל באטום המימן. אז השיעור הזה נתחיל לטפל באטום המימן ונרד לפרטים שלו. וכמובן, ההמילטוניאן שמתאר את אטום המימן, בקירוב ראשון הוא אינווריאנטי בסימטריה של סיבוב, ואחר כך אנחנו נראה בדיוק מהם התיקונים שאנחנו הולכים להכניס לו. אוקיי. אז נתחיל עם ההמילטוניאן. הנושא הוא אטום המימן. ההמילטוניאן שהכרתם הוא פי בריבוע חלקי 2 מיו מינוס זי אי בריבוע חלקי אר. אולי אני אוסיף כאן דמוי מימן. זאת אומרת, זי יכול להיות, אם זה אחד אנחנו קוראים לזה מימן, ואם זה גדול או שווה מאחד, אם זה גדול מאחד, אנחנו אומרים שזה דמוי מימן. זאת אומרת, גרעין שמטענו ZE ומסביבו אלקטרון בודד. עכשיו, כבר בשלב הזה אנחנו הכנסנו קירוב מסוים, מכיוון שמלכתחילה היה כתוב שם פי בריבוע של האלקטרון לחלק לפעמיים מסת האלקטרון, ו פי בריבוע של הפרוטון לחלק לפעמיים מסת הפרוטון. זה מה שהיה מלכתחילה במקום האיבר הזה. ואנחנו עשינו קירוב כבר. כי אמרנו, בשלב זה לא עשינו קירוב, אבל תכף נראה מה הקירוב. אם אנחנו רושמים שבמרכז המסה אז שני האיברים האלה ניתנים לכתיבה, נקרא לזה P, נסמן את זה כ-P, ואז את זה אני יכול לרשום כ-P בריבוע, 1 חלקי 2 ME פלוס 1 חלקי 2 MP, או נוציא את זה החוץ. עכשיו, לגודל הזה אנחנו קוראים מסה מצומצמת, ואותה הכנסנו כאן. אז בעצם לא עשינו שום קירוב אם אנחנו מגדירים את המסה המצומצמת מהשוויון הזה. הקירוב נעשה כאשר אנחנו אומרים שהמסה המצומצמת, נחליף אותה במסת האלקטרון. אז נעשה קירוב. והשאלה היא כמה המסה המצומצמת קרובה למסת האלקטרון. אז העובדה שיש הפרש גדול במסות האלה, ברור שהאיבר הזה הוא הרבה יותר גדול מהאיבר הזה. אז אם רוצים לתת לזה ערך כמותי, בואו נרשום את זה כ-1 פלוס ME ל-MP, ולכן נגיד מיו חלקי ME, נשאל את השאלה כמה זה קרוב ל-1, זה 1 חלקי 1 פלוס ME ל-MP שווה ל-1 מינוס ME ל-MP פלוס תיקון מסדר ME ל-MP בריבוע. עכשיו, זה מסדר גודל של 1 חלקי 2000, אז אתם רואים שהתיקון כאן הוא מ
סליחה, הוא לא, מה פתאום? הוא הרבה יותר קטן, נכון? כי זה מסת האלקטרון, מסת האלקטרון ומסת הפרוטון. אז המספר הוא, זאת אומרת, מיו ל-MU הוא 1 מינוס 5.4, יש לו מינוס 4, בערך. זה כמעט אחד. עכשיו, איזה תיקונים נוספים אנחנו רוצים להוסיף? כאשר אנחנו, במיוחד בזי גבוה, בזי גבוה האלקטרון נע, במיוחד במסלולים הנמוכים, האלקטרון נע במהירויות גבוהות מאוד. שאם זי מספיק גבוה, הוא יכול לנוע במהירויות יחסותיות. בעוד שהמילטוניאן שלנו, אתם רואים שיש לו צורה של, של חוק ניוטון, של פי בריבוע חלקי שניהם. הוא לא אינווריאנטי בטרנספורמציות לורנס, הוא אינווריאנטי בטרנספורמציות פואנקרה. אז לכן, אנחנו יכולים לשאול את השאלה, האם האטום הזה, מהם התיקונים שהזנחנו כאשר התייחסנו אליו באופן לא יחסותי, אבל בעצם הפיזיקה היא קרובה מאוד לתורת היחסות. כדי לקבל הערכה של השגיאה הזאת, אנחנו נצטרך לרשום את האנרגיה הקינטית במקום פי בריבוע, במקום אנרגיה קינטית שווה לפי בריבוע חלקי שני מיו, ניקח אנרגיה קינטית שווה שורש פי סי בריבוע פלוס מי סי בריבוע בריבוע פחות מסת המנוחה. האנרגיה הקינטית הזאת בגבול של תן הנמוך עוברת לאנרגיה הזאת, אבל יש פה תיקונים. אז בואו נראה מה התיקונים. אני לא אצדקק לזה. נשתמש בעוד לוח אחד. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. אז שורש PC בריבוע פלוס MC בריבוע בריבוע מינוס MC בריבוע, אני יכול לרשום את זה כ-MC בריבוע, אני אוציא את זה החוצה, אני אקבל כאן שורש 1 פלוס P בריבוע C בריבוע לחלק ל-M בריבוע C ברביעית מינוס MC בריבוע. עכשיו את זה אני יכול לרשום כ-MC בריבוע 1 מינוס פי בריבוע, כאן אני אצמצם פי בריבוע MC בריבוע, שזה וחצי, ופלוס, ועכשיו פלוס, חצי, חצי מינוס אחד, חצי, פי חלקי MC בריבוע, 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 פלוס אורדר פי בשישית. פי בריבוע, אם בריבוע, סי בריבוע בשלישית. מינוס MC בריבוע. אתם רואים שאנרגיית המנוחה כמובן נופלת, כי אנחנו שואפים לקירוב לא יחסותי, ואז מה שנשאר כאן, M נופל עם M בריבוע נשאר אחד, פה חצי, סי בריבוע עם סי בריבוע נופל,
כמובן שהאיבר הראשון אסור שיהיה בו C בריבוע, שלא רלוונטי למקרה של מהירויות קטנות. אז מקבלים את C בריבוע חלקי שניהם, שזה האיבר המוביל. זה מה ששמנו בתוך המילטוניאן. אבל יש פה תיקון, והתיקון הוא מינוס שמינית P. אני מחזיר את הסימון הוקטורי, וכאן, פה יש M ברביעית, נופל עם M, אז נשאר פה M בשלישית, ופה יש C ברביעית, נופל עם C בריבוע, נשאר C בריבוע, פלוס תיקון. אז זה התיקון הראשון, תיקון יחסותי ראשון. כמובן שאם הייתי הולך לתנה עוד יותר גדול, אתם רואים שהפרמטר, מהו הפרמטר הפיתוח? אנחנו תמיד צריכים לשאול את עצמנו, האם פרמטר הפיתוח הוא קטן? פרמטר הפיתוח הוא P חלקי MC. זאת אומרת, התנה של החלקיק מחולק ב-MC. אם הפרמטר הזה הוא 0.1, הקירוב הוא טוב, 0.5 הוא פחות טוב וכן הלאה. אם P חלקי MC הוא מסדר גודל 1, אז אין לנו ברירה, זאת המשוואה שלנו. ואז משוואת שרדינגר לא עובדת. אנחנו צריכים ללכת למשוואה אחרת. אוקיי. אז את התיקון הזה נזכור. M בשלישית C בריבוע. ניתן לו שם. יהיה לנו כאן שמות. טוב, המתרגל יעשה איתכם חשבונות לעשות הערכות של הגודל הזה. אבל הוא קצת יותר גדול מהתיקון שעשינו כאן. בואו נרשום, יש לנו אם כן. עכשיו יש לנו כבר תוספת, H0 פלוס H1. עכשיו זה P בריבוע חלקי שני ME, בעצם כבר קירבנו. ועכשיו נוסף עוד מינוס. שמינית, פי בריבוע חלקי מסת האלקטרון בשלישית C בריבוע. אם המספר הזה הוא קטן, אנחנו יכולים להשתמש בתורת ההפרעות שעברנו עליה בתחילת הסמסטר כדי לחשב מהו התיקון לספקטרום של אטום המימן. ודברים כאלה אתם תראו בתרגיל. עכשיו נושא, סליחה? איזה פוטנציאל? מינוס ZE בריבוע, סליחה, זה, הפוטנציאל הזה כלול כאן, ב-H0. וזה התיקון H1. אוקיי? ועכשיו אנחנו הולכים לבנות את התיקון הבא. הפיזיקה של התיקון הבא, וזה כבר מקרב אותנו יותר לחבורת הסיבובים, והסיבה שלמדנו הרבה על חבורת הסיבובים, התיקון הבא הוא התיקון הנובע מהעובדה שהאלקטרון נושא איתו מספר קוונטי של תנה זוויתי. זאת אומרת, אלקטרון נח, תמון בו תנה זוויתי. ולתנה הזוויתי הזה אנחנו קוראים ספין. לתנה הזוויתי העצמי. זאת
בתוך האלקטרון. גם מסיבה קלאסית היינו חושבים שאם יש משהו שנושא מטען וגם מסתובב, אז יש לו מומנט מגנטי. כן? הסיבה הקוונטית היא עמוקה יותר, אבל בסופו של דבר מגיעה לאותו קשר בין תן הזוויתי עצמי ובין מומנט מגנטי עצמי. כך שכל אלקטרון הוא מגנט קטן, והוא נושא איתו תן הזוויתי. והקשר בין בין האנטנה הזוויתי, בין המומנט המגנטי, מומנט מגנטי של אלקטרון, הוא פרופורציוני לאנטנה הזוויתי שלו. נסמן את האנטנה הזוויתי שלו אנטנה זוויתי עצמי, הספין של האלקטרון, וכמו בחישוב קלאסי יש כאן את המטען שלו פעמיים המסה ומהירות האור, ועכשיו יש גורם שהוא במהותו קוונטי, זה הפקטור הזה G. עכשיו G, כדי ללמוד על G, יש להסתכל במשוואה מתארת אלקטרון יחסותי, וקוראים למשוואה דיראק. ומי שילמד, אנחנו עכשיו קוונטים 2, מי שילמד קוונטים 3 יראה את זה שם. ואני ארשום לכם עכשיו את התוצאה. G הוא שווה 2 במשוואה דיראק, אבל זה גם הגודל נמדד ניסיונית לראשונה על ידי אולנבק וגאוסמיט. ב-1926. סליחה? תיאורטית זה נובע ישירות מהתיאור היחסותי של האלקטרון במשוואה דיראק. אם אתה לוקח ש-G שווה 2 נובע ישירות ממשוואה דיראק. כן. לכן זה גם למה אנשים בשנות ה-20 הבינו שמשוואה דיראק היא התיאור הנכון של האלקטרון. אז יש הבנה תיאורטית לזה. יתר על כן, המספר הזה 2 הוא רק מקורב. מכיוון שהאלקטרון בתנועתו, הרי הוא טעון. התיאור הנכון של האלקטרון הוא אלקטרון שנע וסוחף איתו שדה אלקטרומגנטי. ואז יש אינטראקציה בין השדה האלקטרומגנטי והאלקטרון. עכשיו כשמתארים איך השדה האלקטרומגנטי מגיב עם האלקטרון, אם יש פה איזה גרעין, איך הגרעין עובד באינטראקציה עם האלקטרון, גרעין טעון. אז התיאור הנכון של מה שקורה כאן
צריך לקחת בחשבון את העובדה שהאלקטרון עטוף בשדה אלקטרומגנטי. וזאת הייתה אחת הבעיות הגדולות ביותר משנות ה-20 עד לשנות ה-40. להבין מה קורה שם. ורק בשנות ה-40 הבינו את זה, וכך נבנתה תיאוריה שנקרא קוונטום אלקטרודינמי. וזאת כנראה התיאוריה המושלמת ביותר שבנה האדם. מכיוון שבתוכה אנחנו מסוגלים היום לחשב בדיוק של מספר רב של ספרות ולקבל גם את התוצאות הניסיוניות בהתאם. למשל, פרס נובל לפיינמן, שווינגר וטומונגה ניתן להם על התיקון, על המספר הזה, אלפא חלקי שני פאי. לראשונה מי שידע לחשב את זה קיבל פרס נובל. שהיום זה יכול להינתן למי שלומד קוונטים 3, יכול להינתן כתרגיל בית להגשה עד יום שלישי. אבל זה לא חוכמה, כי היום כולם יודעים לעשות את זה, אבל מי שעשה את זה ראשון. והיום יש חישובים מאוד מדויקים עד לסדר גבוה באלפא זה E בריבוע חלקי H בר C. יש חישובים מדויקים מאוד וזה גם בניסוי מתקבל כך. אז זה מה שבקיצור מאוד על על הפקטור הזה G. זה נקרא פקטור ג'ירו מגנטי. ג'ירו בגלל סיבוב, מגנטי סיבוב, מגנטי. עכשיו, אם לאלקטרון יש מומנט מגנטי, אז עכשיו, אם אתה לוקח מגנט קטן ושם אותו בשדה מגנטי, אז הוא מגיב לשדה המגנטי, נכון? זה אתם מכירים מגן הילדים. עכשיו, איפה יש שדה מגנטי בתוך האטום? יש פה גרעין ויש אלקטרון שמסתובב. איפה שדה מגנטי? טוב, יש כמה שדות מגנטיים. יש שדה מגנטי שמישהו מיד יכול להגיד, רגע, אולי גם לו יש איזה מומנט מגנטי. אז אולי הוא גם כן מגנט קטן. אז הם מגיבים. אבל יש שדה מגנטי יותר גדול. וזה השדה המגנטי שנוצר בגלל העובדה שהאלקטרון הוא טעון, הוא נע מסביב לגרעין, והוא יוצר זרם, ואתם יודעים מפיזיקה 2 מ', שזרם כזה יוצר שדה מגנטי לפי כללים של משוואות מקסוול, נכון? אז אם כן, אתה תמצא את הספין, את המומנט המגנטי הקטן הזה, מצוי בתוך שדה מגנטי שהוא עצמו יוצר על ידי סיבובו. אבל השדה המגנטי שהוא יוצר יהיה יותר גדול ככל שהוא מסתובב יותר מהר. זאת אומרת, ככל שהאנטנה הזוויתי שלו מסביב לגרעין יותר גדול, מה זה אנטנה זוויתי? זה מה שקראנו, סימנו אותו ב-L. אז אם כן, האינטראקציה הזאת תהיה יותר ויותר גדולה ככל ש-L יותר גדול. אז אם כן, אנחנו מצפים שחוזק האינטראקציה יהיה פרופורציוני ל-L ופרופורציוני ל-M. אבל M הוא S, אז אם כן, חוזק האינטראקציה יהיה פרופורציוני ל-L ו-S. שניהם וקטורים, כדי לעשות מזה סקלר, זה L דוט S. אז מוכרחה להיות תוצאה L דוט S. צריך להיות תיקון L דוט S. עכשיו, כשאנחנו יודעים את התוצאה, אנחנו יכולים לקבל אותה. זאת הדרך הכי טובה לפתור בעיות, זה כשאתה יודע את התוצאה מראש. אבל עכשיו אנחנו הבנו איך צריכה להיראות את התוצאה, אז אנחנו, יהיה לנו קל להבין, וגם נדע אם אנחנו טועים, אם אנחנו נראה שזה לא יצא לנו בהתאם לציפיות. כן. זה שהוא משפיע על עצמו, כמו שאמרת, שהוא יוצר שדה שהשדה משפיע עליו. נכון. לא, לא רואה שום בעיה. אני חושב את השדה המגנטי שהוא יוצר. יש לי את המומנט המגנטי שלו, אני אשים אותו בתוך אותו שדה מגנטי. אני רואה שום בעיה עם זה. יש בעיות של אינטראקציה עצמית, אבל הן בעיות אחרות.
יכול להיות שאתה חשבת פעם מה קורה על האינטראקציה העצמית של האלקטרון עם השדה החשמלי שהוא יוצר. שדה האלקטרומגנטי שהוא עצמו יוצר. אלקטרון נע במרחב והוא יוצר שדה לעצמו. זאת בעיה. בעיה קשה. זאת הבעיה שנפטרה בשנות ה-40. כבר לא בעיה היום, אבל היא הייתה בעיה בשנות ה-40. אבל כאן יש משהו פשוט יותר. אוקיי, אז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים... אני יכול להסתכל, התיאור שנתתי לכם היה מנקודת מבטו של הגרעין. הסתכלתי במערכת המנוחה של הגרעין, אבל אני יכול להסתכל על זה גם במערכת המנוחה של האלקטרון. במערכת המנוחה של האלקטרון הוא רואה גרעין שנע במהירות VP במערכת האלקטרון. וכאן, ואם הוא נע ויש לו מטען, אז הוא יוצר, לפי חוקים ידועים, הוא יוצר שדה B, וקיים קשר בין B והשדה האלקטרי שהוא יוצר. זה בוגרי פיזיקה 2 מ. עכשיו, המהירות של הפרוטון במערכת הגרעין שווה למינוס מהירות האלקטרון במערכת המנוחה של הפרוטון. לכן אני יכול לרשום את זה כמינוס VE E הוא השדה החשמלי במערכת המנוחה של ה... זה במערכת המנוחה של הגרעין. זהו הקשר שקיים, ואם תעיינו במחברות שלכם מפיזיקה 2 מ. עכשיו, אם כן, אני יכול לרשום את B שווה למינוס מהירות האלקטרון קרוס 1 חלקי C במקום E, אני אשים כאן מינוס גרדיאנט של הפוטנציאל. אנו רוצים לחשב את האינטראקציה בין המומנט המגנטי והשדה B. זה המומנט המגנטי דוט B. את המומנט המגנטי אנחנו כבר יודעים, אנחנו מנסים לבטא את B. את השדה המגנטי שיוצר האלקטרון. עכשיו, מכיוון שפאי הוא שדה מרכזי, אנחנו יכולים לרשום את גרד פאי של R כ-R DDR פאי של R, ואז B שנתון מינוס V קרוס מינוס גרד של פאי חלקי C, אנחנו נרשום אותו, את המהירות אנחנו נרשום פי חלקי M, זה בשביל המהירות, וכאן יהיה קרוס, פה יהיה וקטור היחידה הזה, זה R חלקי R,
את המינוס הזה והמינוס הזה אנחנו יכולים לבטל. אז אין פה מינוס. ועוד נשאר דיפיי דיו. אתם רואים שמופיע לנו כמו שציפינו. פי קרוס אר זה מה? זה תנה זוויתי של אלקטרון שנע עם תנה פי מסביב למרכז במרחק אר. לכן, אבל זה לא, התנה הזוויתי זה אר קרוס פי, אני אוציא פה מינוס, אז אני ארשום, אוקיי, נסתכל על מינוס, בואו נתחיל את זה כאן שוב. נחבר יחד את כל הגורמים. אנחנו רוצים את מינוס m דוט b. זאת האנרגיה. זה האיבר שהולך להיכנס כתוספת להמילטוניאן, והאיבר הזה מתאר את התופעה שאנחנו מדברים בה כרגע. וזה שווה למינוס GE חלקי פעמיים M בריבוע C בריבוע S דוט P קוס R אחד חלקי R DDR פאי. טוב, זה שווה זה סימן שחסר לי. מה? לא, לקחתי את זה. סליחה? אם אנחנו מה? כן. אז המינוס הזה יורד. טוב. תודה. זה בדיוק המינוס שחיפשתי. עכשיו, מכיוון שיש לי פה פי קרוס R, אני רוצה לרשום את זה כמינוס R קרוס P. אז זה יהיה שווה למינוס G חלקי שני M בריבוע C בריבוע S דוט R קרוס P. אני לא צריך לשים פה סוגריים, אבל DDR פאי. אבל הדבר הזה הוא L, ולכן אני מקבל שזה שווה, אם אני עכשיו אקח G שווה ל-2, טוב, בואו נשאיר את זה ככה, מינוס G חלקי 2 M בריבוע C בריבוע S דוט L אחד חלקי R DDR פאי. ואתם רואים, כמו שציפינו, S דוט L יצא. ועכשיו אם נשים פה G שווה ל-2, ובכן, נוסיף להמילטוניה, G שווה ל-2 אני לוקח, ואז אני מקבל מינוס M דוט B,
שווה למינוס S דוט L מחולק ב-M בריבוע, C בריבוע, 1 חלקי R, DDR של פי. ומה הבעיה? מה חסר לי? מטען האלקטרון הוא בתוך פאי, לא? כן, E. אז זה E פאי. כנס כאן, כנס כאן. אוקיי? ומה הבעיה? הבעיה היא שכשמסתכלים בניסוי, רואים שהתוצאה הזאת היא גדולה פי שניים ממה שהניסיונאי בא ואומר לנו. אז שימדוד עוד פעם, אז הוא מודד עוד פעם, והוא גם כן בא ואומר, פספסת. חסר פה פקטור, פקטור חצי, ולא בגלל שעשיתי איזה טעות חשבונית. למעשה המקור של הפקטור חצי הוא די עמוק, ונדבר עליו עכשיו. אני לא, יש שנים שיש לנו יותר זמן, ואז אני מבקש מהמתרגל, כשאנחנו מסדרים את החומר הזה, מסדרים על משהו, אז אני מבקש מהמתרגל לעשות את זה יותר בפירוט. אני לא יודע אם הוא יעשה את זה השנה, אני אספר לכם על זה בקיצור. מי שירצה יוכל להעמיק בזה לבד, אם נמצא זמן אני אבקש מהמתרגל לעשות את זה. אני רוצה להסביר מהי הבעיה כרגע, למה פה עדיין חסר משהו. אוקיי, הכל, חוץ מזה הכל בסדר? זאת אינטראקציה. כמו שאתה מכניס את, את EZ בריבוע חלקי R, זאת האינטראקציה בין ה... זאת האנרגיה, אנרגיית האינטראקציה בין האלקטרון ו-ZE+. אתה מכניס את זה, נכון? באותה צורה יש לו עוד אינטראקציה. אתה צריך להכניס גם אותה. ההמילטוניאן הקוונטי הוא ביטוי לאינטראקציה קלאסית שאותה אתה מחשב. ואז אתה קורא לה... הרי כרגע כל החישוב שלי היה חישוב קלאסי. ואז אני צריך לעשות קפיצה קוונטית. אני אעשה קפיצה ואני אגיד שעכשיו אני אתייחס לדברים האלה כאופרטורים במרחב הילברט וכן הלאה. החישוב הוא קלאסי כשם שהפוטנציאל הזה... הוא קלאסי, ואז אתה אומר, רגע, אז עכשיו אני רוצה לחשוב על זה כביטוי, כאופרטור קוונטי. Okay? זה מה שאנחנו עושים בדרך כלל. מחשבים את ההמילטוניאן הקלאסי, ואז מתייחסים אליו כאופרטור קוונטי. אז מה יש לנו? אז יש לנו את התוצאה הזאת. בואו נחזיר לרגע, אם אני אחזיר לכאן את G ואחלק ב-2, ככה זה היה. והבעיה היא, נמצא שתוצאה זאת גדולה פי שניים מהניסוי. ובעצם התוצאה הנכונה צריכה להיות M dot B שווה למינוס G פחות 1 חצי S dot N לחלק ל-M בריבוע C בריבוע 1 חלקי R לפי דיאר. ואת הדבר הזה אני אתאר מאיפה הוא בא, אבל
לא נחשב אותו כאן במדויק. תראו, כדי להבין מאיפה הדבר הזה בא, צריך לחפש עוד דבר באנרגיה הקינטית. אנחנו כרגע התעלמנו מאיזה תופעה, וזו התופעה הבאה. כאשר האלקטרון נע מסביב לגרעין, צריך לחשוב עליו כחולף, אפשר דרך אחת לחשוב עליו, כחולף בין מערכות אינרטיות. זאת אומרת, קודם הוא נע לשם, ואחר כך הוא נע לשם, ואחר כך הוא נע לשם, נע לשם. אז אם נסתכל על זה כתופעה יחסותית, אנחנו יכולים לחלוף בטרנספורמציות לורנץ ממערכת למערכת למערכת. הבעיה היא שאם אתה עושה טרנספורמציות לורנץ, אני לא יודע אם חשבתם על זה בפיזיקה אחד מהם, או שאולי לבד בבית מי שחשב על זה, מה קורה אם אני עושה טרנספורמציות לורנץ לכאן? אוקיי, קודם סיבובים. מה קורה אם אני מסובב קודם בכיוון X ואחר כך בכיוון Y? האם זה אותו דבר כמו לסובב קודם בכיוון Y ואחר כך בכיוון X? האם הספר שלנו יראה אותו דבר? לא. ואיך אנחנו... שמעתם מה שאומר? זה בן אדם שמתחיל לדבר מקצועית. הוא אמר, לא אבלי. החבורה של הסיבובים היא חבורה לא אבלית. היוצרים, כמו שלמדנו, J-I, J-J, היוצרים של חבורת הסיבובים, נותנים אפסילון I-J-K, J-K. ואי לכך, זאת האלגברה. זאת האלגברה שקראנו לה SU2, אלגברה. והחבורה, חבורה היא בחזקת, הבנויה מאלמנטים תטא I, J-I, אלה אלמנטי החבורה. כמובן שבגלל שאלה לא חילופיים, גם אלה לא חילופיים, לא אבלי. וזאת הסיבה שאם אתה מסובב את זה בפאי, מסובב את זה בפאי, זה לא אותו דבר כמו לעשות זה הפוך. אז עכשיו אנחנו נרחיב את זה לחבורת לורנץ. מה זה חבורת לורנץ? זו החבורה שכוללת גם סיבובים וגם בוסטים. שהיא בעצם די דומה, אם אתם חושבים, אני אזכיר לכם קצת את פיזיקה אחד מהם, אולי קצת עם, קצת שונה, אבל אם אתם חושבים על, על הזמן X, Y, Z, 0, 0, 0, אז סיבובים למשל, אני יכול לסובב למשל בין X, Y, בקוסינוס תטא, סינוס תטא, מינוס סינוס תטא, קוסינוס תטא, 0, 0, 1, 0, 0, אז זה מתאר סיבוב ב-X ו-Y. זאת אומרת, אני יכול לחשוב על, כן, זאת מטריצה, סיבוב, ב- איך אני אתאר את המטריצה של הסיבוב שמסובבת בין X והזמן, שאנחנו קוראים לה טרנספורמציית לורנץ, או אנחנו קוראים לה בוסט, בוסט בכיוון X ו-Y, זה די דומה. אם אני אחשוב על, אני אגדיר זטא כארק טנגנס היפרבולי של בטא, בטא זה V חלקי C, אז הסיבוב בין, באותה מטריצה TXYZ, הסיבוב במרכאות מתנהל עכשיו במשבצת הזאת, ומתואר על ידי קוש, קוש בטא, סינץ' בטא, מינוס סינץ' בטא, קוש, קוש בטא. והשאר זה 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0.
ולזה אנחנו קוראים טרנספורמציות לורנץ. ואם תציבו לכאן מארקטנגנס בטא את זה, תקבלו את הגדלים שאתם מכירים, 1 חלקי שורש. כן, אתם מכירים את זה? מה? מי מכיר את זה? אוקיי, אתם ראיתם את זה, כנראה. חלק. מה? כן. ארק טנגנס היפרבולי. זאת זווית הבוס. מה שאני מזכיר לכם כאן מפיזיקה אחד מהם, זה שניתן לתאר את טרנספורמציות לורנץ, את מה שקראתם טרנספורמציות לורנץ, בצורה דומה מאוד לסיבובים. ובאמת, אם הייתם חושבים עכשיו על אופרטור E בחזקת I, איזו זווית בוסט, עם איזה, כדי לעשות את הטרנספורמציות לורנץ, לתת להם תיאור דומה, אז באמת, בגלל הדמיון הזה, היוצרים של בוסט, גם הם עושים סיבוב, אבל זה סיבוב TX, ועם זווית אתם רואים ארק טנגנס במקום ארק טנגנס היפרבולי וקוש היפרבולי במקום קוסינוס וסינוס. ההבדל הזה בא לידי ביטוי שפה יש מינוס אפסילון איי ג'יי קיי, קיי קיי, וזה הכל. זה כל ההבדל. כך שתראו את הדמיון הרב בין זה לזה, ובעצם אתם רואים שזאת אלגברה של SU2 וזאת גם כן אלגברה של SU2. והנה בעיה. הבעיה היא ששתי האלגברות האלה הן לא נבדלות זו מזו. מכיוון שאם אתה מנסה לחשב מהו יחס הקומוטציה של סיבוב ובוסט, אתה מוצא שזה לא, שזה גם כן לא חילופי. זאת אומרת, אם אתה עושה בוסט לשם ובוסט לשם, זה לא אותו דבר כמו לעשות בוסט מכאן לכאן. זאת אומרת, טרנספורמציית לורנץ בכיוון X, ואחר כך טרנספורמציית לורנץ בכיוון Y, ואם אתה רוצה להשוות אותו על טרנספורמציית לורנץ ישירה לאותה מערכת, אתה מוצא שהם נבדלים זה מזה בסיבוב. מכיוון שפה ביחס הקומוטציה הזה מופיע אפסילון איי ג'יי קיי טרנספורמציה נוספת. וכל הסיפור שסיפרתי עד עכשיו נועד להבהיר לכם את הדבר הבא. שבוסט ועוד בוסט מתבטא גם בסיבוב. והתופעה הזאת נמדדת. התופעה הזאת נקראת פרצסיה על שמו של תומאס. אתם יכולים לחפש את זה בספר שלכם. המקום הטוב יותר שאפשר לקרוא עליו לדעתי זה בספר של אלקטרומגנטיות של ג'יי די ג'קסון. זה ספר שנלמד באלקטרומגנטיות ואחר כך פוגשים אותו עוד פעם באלקטרודינמיקה, ואתם בעצם רובכם או כולכם בוגרי אלקטרומגנטיות, אתם מכירים את זה. תראו, רק כמה שמות וניפרד. אתם רואים שכאן קיבלתי אלגברה חדשה. אלגברה עם שישה יוצרים. לאלגברה הזאת קוראים SU2, אבל לאלגברה הזאת יש שם חדש, כי שישה יוצרים. זו חבורה חדשה. לחבורה הזאת קוראים חבורת לורנץ. כמה מפתיע. הנעל אלגברה של חבורת לורנץ, מסמנים אותה, את זה סימנו כ-SU2, את כל אלה ביחד, ששת היוצרים האלה מסמנים אותה כ-O31. זאת אותה אלגברה של חבורה אחרת שנקראת SL2C. זה Special
או עכשיו נזכרתי במשהו. Special Linear Complex. היה סטודנט ששאל אותי לפני כמה שיעורים בהפסקה, ביקש ממני שאני אסביר מה זה SU. 2. קודם נתחיל ב-2, זה בגלל שיש פה, זה קובע את מספר היוצרים. מספר היוצרים הוא 2 בריבוע פחות 1. או 2 זה גם קשור בזה שההצגה הנמוכה ביותר היא 2 על 2 וכן הלאה. U יושב בשביל יוניטרי, כי אתם רואים שהאופרטורים הם יוניטריים. S יושב בשביל ספשייל, שאומר שהדטרמיננטה היא 1. אוקיי? אז ספשייל זה, ספשייל כאן זה לינאר, C זה קומפלקס. O יושב פה בשביל אורתוגונלי. 3, 1 זה בגלל שההצגה הנמוכה ביותר היא 4-ממדית. וואי, זה לא נכון. זה לא ההצגה הנמוכה ביותר. זה בגלל ששם ראינו מרחב 3 ו-1. 3 מרחב, 1 זמן. עכשיו, כששמים את כל התופעה הזאת ביחד, ועכשיו אני לא מראה לכם כלום, אני רק מספר לכם, כאשר שמים את התופעה הזאת ביחד לתוך המילטוניאן האטום המימן, מוצאים שנוסף עוד דבר לאנרגיה קינטית, בגלל אי החילופיות של הבוסט עם הסיבוב, שנקראת תומאס פרסשן, נוסף איבר לאנרגיה הקינטית של ה... בגלל ש, כמו שאמרתי, אם אני עושה בוסט אחד ובוסט שתיים, ומשווה את זה לבוסט 3, אני מוכרח לבצע כאן סיבוב. הסיבוב הזה גורם להופעה של עוד דבר, יופיע איבר נוסף באנרגיה, 1 חלקי 2 m בריבוע c בריבוע s דוט l, 1 חלקי r ddr של e חלקי e פאי. האיבר הזה מופיע, ולכן G, ולכן במקום G יופיע באיבר L.S G פחות 1, והאחד הזה נובע מהמקדם כאן. כך שבסוף, לקראת השיעור הבא, אנחנו נוסיף את התוספת H2 לאנרגיה, להמילטוניאן, וזה יהיה מינוס G מינוס 1, מחלק לשני M בריבוע C בריבוע, S דוט L, 1 חלקי R, DDR, E חלקי פאי. ומי שרוצה קצת להעמיק בנושא הזה של תומאס פרסשן, אני מאוד מעודד אתכם, אתם יכולים לבוא לחדר שלי ולדבר איתי על זה, אבל רציתי רק להסביר את האחד הזה. בשיעור הבא אנחנו נעשה תורת הפרעות עם H2 ונראה מה זה אומר.